למרות שממשל ביידן ומדינות נאטו מחמשים את האוקראינים עוד קודם לפלישה הרוסית, החימוש הזה, בדגש על טילים מתקדמים, הוגבל בשימושו לתוך שטח המדינה. אוקראינה מבקשת להסיר את המגבלה הזאת כדי שתוכל לפגוע בכל בסיס רוסי בעומק 250 קילומטר. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את האפשרות לתקיפת עתק המוקראינית. מכון ISW פרסם ב-27 באוגוסט דוח הפורס את כל האתרים שאוקראינה יכולה לפגוע בהם בתוך שטח רוסיה באמצעות טילי העתק"ם אותם היא מקבלת מארצות הברית לאלו טווח פגיעה של 250 קילומטר בעלי דיוק וקטלניות גבוהה אולם ממשל ביידן מתוך רצון לאי הסתמה מול רוסיה או לכל הפחות הסתמה מבוקרת מולה מאפשרת השימוש בטיליה רק נגד הצבא הרוסי בתוך שטח אוקראינה או על הגבול עם רוסיה ולכל היותר במחוז קורסק ובקרבת סומי. באזור זה יש 250 אתרים שונים, כ-25 מהם ניתנים לפגיעה באמצעות טילי היימרס, אך כל השאר רק באמצעות טילי עטקאם. בין האתרים ישנם בסיסי שריון, בסיסי ארטילריה, מערכות נ"מ, מקם, בסיסי ספצנז או יחידת העילית של הצבא הרוסי, מחסני אמל"ח, מאגרי נפט אמצעים ללוחמה אלקטרונית, בסיסי חי"ר, ואולי החשוב ביותר, 16 בסיסים של חיל האוויר הרוסי. מכון מחקר זה מנסה לקדם באמצעות השפעתו את הסרת ההתנגדות של הממשל מכל שימוש בנשק אמריקאי המסופק מההתקפות בתוך שטח רוסיה. מאז פסגת נאטו האחרונה בוושינגטון, בין ה-9 עד ה-11 ביולי, קייב לוחצת על ממשל ביידן להסיר את התנגדותו. התמרון של הצבא האוקראיני בחודש האחרון באזור קורסק נועד גם להוכיח את היכולת של זה להבקיע את קווי ההגנה הרוסיים ולא להירתע מקווים אדומים של רוסיה כי הנה הם פולשים לשטחה ואין הסתמה מלאה במזרח אירופה. התקווה האוקראינית להסרת ההתנגדות האמריקאית גם מההתקפות באמצעות טילי סטורם שדו על אף שאלו מיוצרים בבריטניה חלק מהרכיבים הם אמריקאים מה שדורש את הסכמת הממשל טילים אלו הוכיחו את עצמם בהתקפות נגד בסיסים רוסיים בחצי האי קרים. בפסגת נאטו בוושינגטון, ארצות הברית הצהירה על פריסת טילים ארוכי טווח על אדמת גרמניה ב-2026, לראשונה מאז המלחמה הקרה, כולל טילים היפרסונים, טילי שיוט מסוג תומהוק וטילי SM6, כחלק מהכנה עתידית לעימות חזיתי בין הברית לרוסיה. באותה פסגה, מזכ"ל הברית סטולטנברג, הצהיר כי אוקראינה צפויה להצטרף לברית עד 2034. כתגובה לכך, מדוודב הצהיר כי אוקראינה צפויה להפסיק להתקיים עד 2034. רוסיה קיבלה לאחרונה משלוח של 200 טילים בליסטיים מאיראן מסוג פתח 360, וכרגע יש בין המדינות מלחמת התקפות עומק. הרוסים תוקפים תשתיות בעומק אוקראינה באמצעות הטילים הבליסטיים והכטב"מים שאיראן מספקת להם. ואילו אוקראינה, באמצעות הכתב"ם ממשלה, מבצעת התקפות עומק בשטח רוסיה ופוגעת בבתי זיקוק ומאגרי נפט. כך, ב-1 בספטמבר, פגעה בבית זיקוק דרום-מזרחית לבירה, מוסקבה. הסרת ההתנגדות משימוש בטילים מתקדמים בשטח רוסיה יכולה לשפר את המשוואה. למרות התמרון האוקראיני באזור קורסק, הרוסים מתקדמים לאט. הם לא העבירו כוחות מהחזית לטובת הגנת העורף וכובשים כפרים ויישובים תוך רצון לכבוש את ארבעת המחוזות בצורה מלאה ולהגיע להפסקת אש שתאפשר להם להתארגן. אישור לאוקראינה להשתמש באטאקאם, הסטורם storm Shadow בשטח רוסיה אומרת כי 250 אתרים צבאיים בהם 16 בסיסים אוויריים כולל רשת מסילות ברזל והאספקה יהיו בטווח פגיעה, הצבא הרוסי ייפגע והמאמץ המלחמתי שלה ייפגע כשהיא תצטרך להעביר את האתרים האלו מאות קילומטרים אחורה לעורפה. כרגע, ממשל ביידן שסיפק דשקים רבים לאוקראינה מאז פרוץ המלחמה ועד הספקה האחרונה של מטוסי F-16, ההחלטה לא לאשר את ההתקפות האלו נובעת מאי רצון להסלמה נוספת. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על האפשרות לתקיפת עתק המוקראינית. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.